שלום לכולם. בסרטון הזה נלמד אחת ולתמיד מהם הדברים שגורמים לצרידות. צרידות היא דרכו של הגוף לאותת על עומס יתר או גירוי. בפרק הזה נלמד לזהות את האויבים השקטים של הכל, להגן על עצמנו מפניהם. לכן נציג לכם עכשיו את כל הגורמים לצרידות ואיך להימנע מהם. הגורם הראשון הוא דיבור עם מאמץ גרוני, ללא שימוש בשרפת ובלי פיזור קול נכון, מה שמעביר את כל המאמץ לגרון. הגורם השני הוא מתח שרירי, קיבוץ יתר של שרירי הצוואר והלסת בגלל לחץ או סטרס. לכן מומלץ לעשות נשימות לפני פעולה קולית, כמו שנלמד לעשות בהמשך. הגורם השלישי הוא שימוש לרעה במיתרים, כמו צעקות תכופות, לחישה שמפעילה מאמץ יתר על המיתרים, או קחקוח אגרסיבי, צחוק או שיעול חזק במיוחד, קול בטון גבוה או ווליום גבוה, ללא חימום מקדים. הגורם הרביעי הוא חוסר שתייה. חוסר בשתייה מוביל לייבוש הריריות העוטפות את מיתרי הקול, מה שגורם לחיכוך רב יותר של המיתרים ולצרידות. הגורם החמישי הוא חוסר בשינה. מיתרי הקול הם שריר. השימוש במיתרי הקול שלנו בזמן העייפות יכול לגרום לצרידות. הגורם השישי הוא צרבת, חומצת קיבה שעולה לגרון. לעתים גם לא מרגישים אותה, והיא בעצם מגרה את מיתרי הקול במשך הלילה או במשך היום, וזה גורם לצרידות. הגורם השביעי הוא מחלות, דלקות גרון, הצטננות, אלרגיות שגורמות לנפיחות על המיתרים. ההצטננות גורמת לצרידות משתי סיבות. קודם כל, ההפרשות מהאף יורדות לאזור המיתרים, מה שגורם ללחות, וגם מכיוון שהאף נסתם, זה מצריך לנשום מהפה בלבד, וזה גורם לגרון להתייבש ולהצטרד. הגורם השמיני הוא גורמים חיצוניים, כמו אוויר יבש וממוזג יתר על המידה, שהוא מייבש את הריריות, או למשל עישון וחשיפה לעשן, גירוי כימי ישיר של מיתרי הקול, או למשל דיבור בסביבה רועשת, זה מאלץ אותנו לצעוק או לדחוף את הקול כדי להתגבר על הרעש, או למשל הרמת מסעות כבדים, זה גורם לסגירה חזקה וחיכוך של המיתרים. הגורם התשיעי הוא שתייה או מאכלים שגורמים לצרידות, ואת זה נפרט בסרטון הבא. לסיכום, כדי לשמור על הקול שלנו, אנחנו צריכים להימנע מכל הדברים שהזכרנו. בסרטון הבא נפרט יותר על הגורם התשיעי לצרידות, שתייה, מאכלים מסוימים שגורמים לצרידות. נתראה בסרטון הבא.